אם אהבתם את סרטי התלת מימד בקולנוע, בטוח תרצו לראות את התמונות האישיות שלכם ושל יקיריכם בתלת מימד בלי משקפיים. עד עכשיו ניתן היה להדפיס תמונות תלת מימד אישיות לצפייה במשקפי אדום כחול, כמו המשקפיים האלו. התמונות שלנו בפופ 3D Art ניתנות לצפייה ללא משקפי תלת מימד. למעשה, אתם מתבוננים בתמונה כמו בכל תמונה רגילה, רק שהפעם התווספו לה אפקטים מיוחדים. הטכנולוגיה הזו נקראת הדפסה לנטיקולרית, ואנחנו מיישמים אותה בשלוש דרכים. הדבר הראשון שאנחנו מציעים הוא תמונות עם אפקטים מיוחדים. אתם יכולים לשלוח לנו תמונות שצולמו במצלמה רגילה, ואנחנו נייצר מהן תמונת פליפ שמתחלפת בהטיית היד כמו התמונה הזאת. אנחנו גם יכולים לייצר אנימציה קצרה ממספר תמונות כמו התמונה הזו. בנוסף, יש לנו גלריית רקעים תלת-ממדיים שאתם יכולים להוסיף לתמונות הרגילות שלכם וליצור הדפס מיוחד שלכם בתוך רקע תלת-ממדי. הדבר השני שאנחנו מציעים הוא המרה של תמונה רגילה לתמונה תלת-ממדית, כך שתוכלו לראות את אפקט התלת-ממד בלי משקפיים. כנסו לאתר שלנו לראות דוגמאות להמרות של תמונות רגילות לתמונות בתלת-ממד. הדבר השלישי שאנחנו מציעים הוא צילום סטודיו אמיתי בתלת-ממד. פיתחנו מערך מצלמות מיוחד שבעזרתו אנחנו יכולים לצלם כל דמות או מקום ולהציג אותם בתלת-ממד אמיתי כדוגמת התמונה הזו. לצערנו, לא ניתן לחוש את חוויית התלת-ממד במלואה דרך מסך המחשב, אבל כשתראו את התמונה, יתחשק לכם לשלוח יד ולגוע בדמות המצולמת. אז אם אתם מתעניינים בלהכניס מימד נוסף לזיכרונות שלכם, כנסו לאתר שלנו, המון הפתעות מחכות לכם שם.